בחזרה אל החצר. אבל שומעים... באמת יצא מן היער הזאב. זאב אפור עם זנב ארוך ושיניים חדות. מה זה, בפרקי טולי מקריאה סיפורים? כן. החתול ברח מהר וטיפס על העץ. איזה מזל שהוא יכול לטפס על העץ. הברווז נבהל מאוד. יואבי, מה אתה עושה? למה שלא לכלוך פה? למה הוא ירק? כי לפעמים הוא יורק, יש לו הרבה רוק, אז הוא עוד לא שולט על עצמו. הוא הכין גבינה. אוי אוי. תביא נייר, למה זה... הוא הכין גבינה. יש לו הרבה לכלוך. זה כבר לא רוק, זה כבר גבינה. אוי, כמה גבינה. יונתן, צ'וקה צ'וקה.